יהושע רוזין, מה הסיכויים או מה קורה של מוביל ג'ירג'י ורזה? אין כוחה, הוא במשחק מאורגן, משחק בטוח. טל ברודי, מספר 6. מונפים אל על, צהוב כחול וכחול לבן. זאת הייתה תשובת האוהדים הישראלים לאיטלקים. כדור פתיחה. ממתין עוד להוראת המזכירות. וזה החל. כדור אל פורטרייט. אל ברקוביץ'. כדור של מכבי תל אביב מן הצד. ברקוביץ' לארואסטי. שמירה אישית של האיטלקים. ארואסטי פורץ פנימה ועבירה נגד ארואסטי. לא, נגד מייסטר. עבירה. שלושה שחקנים הרימו שם ידיים. מייסטר הרים ראשון את היד. כדור של מכבי סילבר. מתרומם, זריקה ראשונה במשחק, הכדור בפנים. 2-0 למכבי תל אביב. גם מכבי תל אביב שומרת אישית לוחצת מעבר לתחום מחצית המגרש. ברקוביץ' מול יליני. ארואסטי על אוסטולה. מי שומר את מורס? אין ספק, לו סילבר. בוב מורס. והכדור נחטף על ידי סילבר כמעט. מנגין. כדור החוזר של סילבר. ג'ים בורטרייט. ג'ים בורטרייט. כמה טוב לראות אותו מתחיל את המשחק בזריקה הראשונה בפנים. אוסטולה, מורס, יליני, מייסטר, הכדור אל מנגין, אוסטולה. ועכשיו עבירה של אולסי פרי, מתחת לסל, השופטים לחדו את אולסי פרי, מבצע עבירה, עבירה ראשונה לפרי. מנגין. מייסטר, מנגין. הכתיב והכדור החוזר שוב של מכבי תל אביב, ארואסטי. אל בורטרייט. ועכשיו האיטלקים. אוסטולה. בוב מורס. הכתיב את הזריקה הראשונה, אבל מנגין קלט את הכדור החוזר. יליני. בחוץ. בורטרייט חזרה לארואסטי. סילבר. עבירה. שלוש שניות. אין עבירה. אולסי פרי או בורטרייט שהו בתחום שלוש השניות, הכדור חוזר אל מוביל ג'ירג'י. יליני למנגין. מנגין מתחת לסל. שתי נקודות ועבירה של ארואסטי. שבע עשרה דקות, 42 שניות לסיום המחצית, רק תחילת הדרך. 4-3 למכבי תל אביב. אני חושב שההתחלה של מכבי הייתה טובה, בכל אופן האיטלקים חוששים יותר כעת,
הם כבר לא בטוחים. עצם העובדה שכבר מכבי תל אביב התחילה עם שתי נקודות, זה יהיה משחק שקול אם מכבי יעמדו בקצב הזה. כדור של האיטלקים מן הצד. מכבי תל אביב בינתיים מצליחה להסתדר בהגנה עם האיטלקים. יליני, בוב מורס. החטאה השנייה של מורס, אוסי פרל, הכדור החוזר אל ברקוביץ'. אל בורטרייט. ושריקה לצעדים. השופט ההולנדי שרק צעדים של בורטרייט. אני לא חושב שהיו צעדים, אבל צריך לחכות לזה, לא צריך להיבהל. אוסטולה. שימו לב לשמירה של מכבי תל אביב, הם מניחים לאוסטולה להתנועע קצת בחופשיות, כי הם יודעים שהוא שחקן לא מסוכן מתחת הסל. ובכן, מכבי תל אביב שומרת אישית, השמירה טובה בינתיים. האיטלקים מנסים לשחק בעיקר על כליה של מורס או אחד הקלעים, והם לא מצליחים, הם מחפשים, הם מספקים כל הזמן משחק מבוקר. הכליות לא חופשיות אצלהם. ועוד החטא עכשיו, הכדור של מכבי תל אביב אל בורטרייט. חזרה אל בורטרייט, ולא. מסירה לא טובה של סילבר. יותר מדי מסוכנת. משחק עצבני מאוד של שתי הקבוצות, התוצאה הנמוכה מעידה על כך. יליני מתרומם עכשיו, וגם הוא בחוץ, והכדור החוזר של הרואסטי. מסירה טובה לברקוביץ' מול מנגין, ברקוביץ' מתרומם בחוץ. כדור של האיטלקים. שתי הקבוצות עצבניות, וזה מורגש במגרש. מכבי מנסים יותר מדי משחק חופשי, האיטלקים יותר משחק מאורגן. מנגין עכשיו חופשי. ושתי נקודות נוספות של מנגין. הוא קלע את כל חמש הנקודות. והכדור של בורטרייט, ולא נעשתה עבירה, השופטים על כל פנים לא שרקו. מייסטר, והוא איבד את הכדור לבורטרייט. הרואסטי צריך יותר להתרכז בתכנון. ג'ים בורטרייט ושוב בחוץ, ואין שחקני מכבי תל אביב על הכדור החוזר, והכדור של מכבי. חלפו חמש דקות, תוצאה נמוכה מאוד. בורטרייט, שתי נקודות ומכבי תל אביב ביתרון. יתרון של נקודה. יליני למנגין. מייסטר מנסה אל מנגין. והכדור החוזר של בורטרייט. ברקוביץ' לא טוב, אבל סילבר הצליח לחטוף את הכדור הזה. חזרה אל הרואסטי. ובנחת. סילבר. יפה, הוא השתחרר, זה צריך להיות בפנים. עבירה של מייסטר. שימו לב לרנדי מייסטר. התרגיל הזה נקרא דלת אחורית. בדרך כלל מכבי עושים את זה עם מיקי, הפעם הם עשו את זה עם סילבר. והתרגיל היוצא מהכלל, סילבר נכנס, ורק בשנייה האחרונה מייסטר עשה לו את כליית הבעול. עבירה. עבירה. סילבר דייק בזריקת העונשין הראשונה. ועכשיו שלוש נקודות יתרון למכבי תל אביב. 14 דקות ו-10 שניות למחצית. מורס, יליני. והכדור עובר למכבי תל אביב.
זה היה, הם שרקו פאול על מייסטר, נדמה לי. זו הייתה חסימה לא חוקית, ולכן הם שרקו לפאול למייסטר. כדור של מכבי תל אביב, 14 דקות. 3 נקודות יתרון למכבי, הכדור אל אולסי פרי, אל סילבר. ועכשיו, צעדים, שורק טרנר. יליני. סילבר מצר מאוד את צעדיו של בוב מורס. עכשיו מורס קיבל את הכדור והקליעה הראשונה של מורס. הרועסתי. בוטרייט מחפש את אולסי פרי ועבירה של יליני. עבירה ראשונה של יליני. וקשה לאולסי פרי שם מול הענקים החזקים של מוביל ג'ירג'י. אבל מקו העונשין הוא מדייק. עשר שבע אחרי שש דקות וחצי. תוצאה נמוכה, אבל מה חשובה התוצאה? אוסטולה ליליני. והאיטלקים מאבדים את הראש. כן, הם משחקים עצבנים, הפתיחה עם מה אותם, למרות שהיו בסך הכל שני סלים, הם רואים, בכל אופן לא רואים שמול לעשות מה שהם רוצים. בינתיים הם מנסים לשחק על מורס, על מורס סגור טוב, ואחרים לא יכולים לעשות את המשחק חופשי. שתי נקודות של ג'ים בורטרייט, 12-7 למכבי תל אביב. יליני. אחתי ועבירה של הרועסתי. פסק זמן של המאמן האיטלקי גמבה. יושע, מה צריך גמבה לעשות למרות שאנחנו לא רוצים לייעץ לו? כן, אני מרגיש שיליני עייף, גם מניגין עייף, הם משחקים בצורה עייפה מאוד. ייתכן שזה אולי קצת לא מראה נכון, אולי זה משחק שלהם בנוי כך, אבל הרושם שלי שהם עייפים, הם לא משחקים משחק חופשי. ולכן אני חושב, כפי שאמרתי בתחילה, מכבי חייבים להמשיך ולצלוף, יש להם קלעים יותר טובים, הם לא יוכלו לסגור. היחידי שאני חושב שהוא יהיה חופשי אצל האיטלקים זה רק מורס, השאר לא כל כך בטוחים במשחק. וזה הקהל הנפלא של מכבי תל אביב. כדור מן הצד של ורזה אל מנגין. יליני נשמר על ידי מיקי ברקוביץ'. אוסטולה. מורס, מנגין והכדור של אולסי פרי, אל הרועסתי, אל ברקוביץ', אל בורטרייט. שתי נקודות נוספות של ג'ים בורטרייט, 8 נקודות הוא קלה עד עכשיו. 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 12 דקות למחצית. אוסטולה. מייסטר. והחסימה מוצלחת. השופט ההולנדי פוסק שהחסימה לא מוצלחת וזהו סל. אולסי פרי הדביק את הכדור לקרש ושתי הנקודות יחשבו. מכבי משחקים כשמוטי הרועסתי משחק שמירה אישית רפויה מאוד, הוא עוזב את אוסולה והוא עוזר כל הזמן במקום הכדור, והשמירה הזו מצליחה מאוד מאוד. דו סילבר ומייסטר על הכדור החוזר. בוטרייט הופל שם, השופטים לא הגיבו ומנגין ממהר. אולסי פרי חטף ממנו את הכדור. מיקי ברקוביץ', הוא מתרומם. יש 16-9
נקודות יתרון. 11 דקות ו-19 שניות למחצית. יליני. יליני מחפש את הסל ועכשיו הוא מצא אותו. ג'וליו יליני ששיחק כל השנים במדי זימנטל מילאנו עבר לפני שנה להחליף את רגה במוביל ג'ירג'י. עכשיו ברקוביץ', שתי נקודות נוספות של מיקי ברקוביץ'. עשר 39 למחצית. מנגיד, כדור כמעט נחטף ממנו, ועכשיו אוסטולה חופשי פנוי בשתי נקודות ראשונות של אלדו אוסטולה. בורדרייט. עכשיו בוב בורס חופשי, סילבר עזב אותו לרגע, אבל בורס לא קלה. מכבי תל אביב רצה מהר מדי לפי דעתי. סילבר, שתי נקודות של סילבר, 20-13. אני חושב שהאיטלקים החליטו גם כן לרוץ. הם ראו שהם לא הצליחו בשיטה שלהם, ומשחק המבוקר הם לא מצליחים. מכבי רצים יותר מהר, בינתיים הם יותר טוב, וקולים יותר טוב מאשר זה. האיטלקים מבולבלים, הרושם שלי. יש עוד הרבה זמן. ואולסי עבר את הקו. אולסי פרי עבר את הקו. והחלפת שחקנים, איוון ביסון נכנס במקום רנדי מייסטר. איוון ביסון מספר 14. וזה שולחן ההנהלה היוגוסלבית. והגברת אורסולה פרנק, מזכירת ההתאחדות הבינלאומית בכדורסל, ומכובדים אחרים, הם לא מעניינים אותנו. בוב מורס. יליני. אוסטולה. פור. כדור אל ביסון. מנגין. ועכשיו יליני מתרומם בחוץ. אולסי פרי חזק על הכדור החוזר אל הרועסטי. יש מיקי ברקוביץ'. 22-13 למכבי תל אביב. והמכבים נראים לי רגועים. הם נראים רגועים וזה טוב. מנגין. יליני. יליני מחליט. והכדור של מכבי תל אביב פוסק טרנר. ועכשיו 8 דקות 55 שניות למחצית. יתרון 9 למכבי תל אביב. ועכשיו השופט פוסק על עבירה של אף שחקן איטלקי לא רוצה להרים את היד. מנגין. עבירה ראשונה של דינו מנגין. כדור אל בורדרייט. ברקוביץ'. בורדרייט. סילבר. מתרומם. יש! הכדור פגע בחלק העליון של הלוח, אבל הכדור הזה היה צריך להיות בפנים, והוא בפנים. 24-13, 8 דקות ו-20 שניות למחצית. עכשיו מנגין מנסה מול אולסי פרי. עבירה של פרי, עבירה שנייה. כלומר אתה מסכים שהדרך שרלף קליין בחר בה לשמור, לעזוב קצת את אוסולה ולשמור יותר על היתר הייתה דרך מוצלחת. נכון, הוא עושה נכון, כי אוסולה רק מרכז משחק, אבל לא קרה, ואז כל ההגנה של מכבי הרבה יותר. מנגין מתרגז, אבל הוא יכול להתרגז רק על העובדה שהכדור לא נכנס לסל. והגביע הזה, ברגע הזה, קרוב יותר לתל אביב, גבירותיי ורבותיי, מאשר לברזה. 8 דקות, 16 שניות למחצית. 24-13.
האיטלקים מתעצבנים, מחפשים כל מיני סיבות כדי לנוח מעט, מנגין זריקה שלישית וגם היא בחוץ, שלוש זריקות בחוץ של מנגין, והרועסי מזיז את הכדור קדימה. פרקוביץ' כדור בחוץ, אבל הכדור של מכבי תל אביב. אין ספק שהאיטלקים מבולבלים, ועכשיו רלף קליין נותן פסק זמן יהושע. למה? עד עכשיו הוא בסדר, וזה לא לרועץ לנו, והקבוצה שלנו והתרכים הם הגוונים בצורה בלתי רגילה. ואיזה עידוד יש למכבי תל אביב ברגעים האלה מהקהל שלה. שקט מוחלט במחנה האיטלקי. שמונה דקות בדיוק למחצית. אוסי פרי הצליח להחזיר לסילבר. ברקוביץ'. הרועסי וזעדים של הרועסי. האיטלקים ממהרים. אוסולה שנאטה נכנס למשחק. מנגין גם בחשב שאולי זנאטה יקלע עכשיו מסירה לא טובה. אני חושב שצריך לתת להרועסי לנוח קצת, הוא ביצע שתי טעויות בתוך זמן קצר, ואוסולה עכשיו לביסון. שתי נקודות ראשונות של מוביג'יר ג'יברזי אחרי זמן רב. תשע נקודות יתרון למכבי תל אביב. שוב תרגיל ומיקי ברקוביץ' לא! עכשיו חור בהגנה של מכבי תל אביב, אבל זנאטה איטים, וברקוביץ' חטף את הכדור מזנאטה. שתי נקודות, הוא תיקן את עצמו מיקי ברקוביץ'. אוסולה ביטון פומור, והכדור הזה היה בפנים. הרועסי ריבורדרייט סילבר, הכדור בחוץ, מנגין כתף אותו. עכשיו מכבי תל אביב נחלשה קצת. אוסולה והכדור של הרועסי. ברקוביץ' מחצית משחק מתוקנן, 5 דקות 36 שניות למחצית. אוסי פרי, הכדור נלקח ממנו לידי מנגין. שזור היה לו להקפיץ לפי הבנתי, אבל פוסקים עבירה לפרי. עבירה שלישית לאולסי פרי. אני חושב שמכבי תל אביב היא מאמנת לעשות חפים חפים ולתת כוח קצת לאנשים הנאמרות על ידי חפים, אבל השיטה שכל אנשים טובה כבר מישהו נקרות בשביל ולעזור כי האחרים לא משחקים טוב, ולכן אני חושב שהיא תגיד לך את הידוק הזה. עכשיו ברקוביץ' ביצע עבירה שאינה מחויבת המציאות, ופה פור
קריטית. קורטרייט מתרומם, יש 28-19, שוב 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. אוסולה, זנתה, ביטון, זנתה מרחוק בחוץ, אוסי פרי, קריפים, סילבר לבוטרייט, השאיר לסילבר, עכשיו בוטרייט חופשי, יש 12 נקודות של ג'ים בוטרייט עד עכשיו, שנותרו 4 דקות, 26 שניות למחצית. פיתון, מכבי תל אביב התאוששה לפתע, ועכשיו בורס חופשי, וזה מה שקורה שהוא חופשי. 8 נקודות של בוב מור. אני חושב ש... סילבר התעייף כבר. עייף, אין לו כוח. בורס מתעורר, זה מסוכן עכשיו. מיקי ברקוביץ', סילבר מנסה עוד פעם, והכדור אל ברקוביץ', אל גריפין, אל בורטרייט. והכדור הזה היה בחוץ, לא נשרקה עבירה, ברקוביץ' יכול לבצע עבירה, טוב שלא ביצע. והכדור של האיטלקים. בורט משתחרר יותר ויותר. גריפין שגה עכשיו פיסת צעדים, ואריק מנקין ייכנס למשחק במקום, גם נלקח פסק זמן של האיטלקים, הם רואים כנראה שמכבי תל אביב נחלשה. החילוף שיעשה בשורות מכבי תל אביב, מנקין ייכנס, זה בטוח, השאלה כנראה שסילבר יצא לנוח. הוא החזיק את מורס, יוצא מן הכלל 12 דקות. עכשיו 3 דקות הוא קצת הרפא מן הלחץ בשמירה על בורס, והתוצאה אתם רואים 8 נקודות רצופות של בוב מורס ו7 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 3 דקות ו17 שניות למחצית. כדור של אוסולה, נגיד צעדים של מנגין לפי הבנתי, השופטים לא שרקו, עכשיו שרקו עבירה רביעית לאולסי פרי וסל. העבירה הרביעית של אולסי פרי זה מצב לא טוב. שוקי שוורץ ייכנס להחליף אותו, אני חושב ששוקי שוורץ יהיה האיש שיוצמד אל בוב מור. 5 נקודות יתרון למכבי תל אביב וזריקת עונשין של דינו מנגין. התרגיל הזה שמנגין עושה לאולסי הוא תרגיל מסוכן מפני הראש שלו, שגם בנתן הוראות לספק אולסי, הוא הצליח בזה. זה היה מסוכן, כאילו אני שזה היה משפט הבאה. ברקוביץ', והשופט פוסק על עבירה של זנתה, עבירה ראשונה של זנתה, 2 דקות 55 שניות, 4 נקודות יתרון למכבי תל אביב. גריפין, בורטרייט איבד את הכדור, מכבי תל אביב צריכה את ההפסקה דפוף. הכדור של מכבי תל אביב, אוסולה עמד על קו מחצית המגרש וזה אסור. הכדור אל מכבי תל אביב. 2 דקות 37 שניות למחצית. בורטרייט. מנקין. גריפין.
ברקוביץ', והשופט פוסק סל. הסל נחשב הוא זריקת עונשין למיקי ברקוביץ'. כמה זה היה חשוב ברגע הזה. ושלוש, ומיקי ברקוביץ' שוב חטף את הכדור וזה בפנים. 35-26, בתוך שנייה אחת מיקי ברקוביץ' הקפיץ אותנו ליתרון שקשה יהיה לאבד אותו עד למחצית. עוד סולה עכשיו למור. שוקי שוורץ אמנם שומר על מור, מנגין חופשי, ועבירה של מנגין. מנגין יזרוק דקה אחת, 56 שניות. 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. אבל אפשר להכניס רק 5 שחקנים למגרש, ואני מניח שהאחרים מדהיגים את רלף ליין לא פחות. עכשיו מנגין דייק בשתי זריקות עונשין, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב, והשעון רץ קדימה. ג'ים בורטרייט נשמר על ידי מור, כדור של מכבי. ריפין זריקה ראשונה במשחק היא בחוץ, אבל מנקין היה שם, ואיך זה יצא החוץ? הכדור הזה אני לא מצליח להבין. הכדור של האיטלקים, איך הכדור של מנקין יצא מתוך הסל? דקה 36 למחצית, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב. מנגין, מנגין שומר על מנגין. סולה, ועכשיו משחק חופשי של איטלקין בביטון בקליאת המשך. איוון ביטון הצליח להשחיל את הכדור פנימה. 5 נקודות יתרון למכבי, דקה ו8 שניות. שבר לברקוביץ', עבירה של אוסולה. רלף קליין מצא עוד איזושהי נקודה חלשה אצל האיטלקים בתרגיל הזה שברקוביץ' משחק מתחת לסל. הוא מנצל את העובדה, הוא אמנם נמוך יחסית, 1.92 מטר, אבל הוא חזק מאוד, בעל ניטור חזק, בעל כוח פיזי רב, ובינתיים זה עובד. עוד זריקת עונשין אחת לביקי. 37-30, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב. 9 שניות למחצית. מנגין, ועבירה של שוואר. החוץ ובורטרייט על הכדור החוזר. 44 שניות. ברקוביץ' מנצה ומסירה לא טובה של ברקוביץ'. מגיעים יליני ובורטרייט על הכדור של מכבי תל אביב. 30 שניות, 29 שניות למחצית, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב. לברקוביץ',
הגופייה של מיקי ברקוביץ' רטובה מזהה. ושתי נקודות של שוקי שוורץ. שוקי שוורץ מעלה את מכבי תל אביב ליתרון של 9 נקודות, 4 שניות לסיום. 3, 1, זהו זה, מחצית. 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. ייקחו את הגביה או לא ייקחו את הגביה, נשיקות ומחוואות מגיעות להם כבר עכשיו. תשקו יוצא מן הכלל, יהושע, יש לנו 30 שניות. כן, מכבי תל אביב יכולה לעשות את זה, אם יהיה לה כוח להשיג מעמד. האיטלקים נמצאים בהתגרות, התפקידים שלהם לא הולכות, והם מספקים בעצבנות, ולכן מכבי תל אביב יהיה לה כוח, היא תוכל לעמוד נגד האיטלקים, וישנה... ושוקי שוורץ, כך הוא עשה את זה, 39-30, בחזרה לירושלים, ונוחו גם אתם בבית קצת. מיקי עם קופייה רצועה, השאלה אם נותר בו עוד כוח. מכבי תל אביב, שוורץ 2. איך אתה מעריך את הסיכויים כעת? כן, השחקנים שלנו הם עייפים, אבל אני חושב שאם הם ימשיכו עם אותה תנופה כפי שהתחילו, והם צריכים לעשות זאת, אני חושב שאנחנו ניקח את הגביע. לא מכיוון שרק אנחנו יותר טובים מהאיטלקים, האיטלקים היום ממש גרועים, חוץ מאשר מנגין ומורס, השאר לא עושים עבודה טובה, וזה בשבילנו יתרון עצום, לכן כדאי שאנחנו נצל את זאת, ואנחנו נמשיך בתנופה תקף בהתחלת המשחק. אני מקווה שרלף יודע את זאת וייתן את הרעות לשחקנים. תלו נקודות למו בלג'ירג'י, אליני 2 נקודות, מורס 10, אוסולה 2, מנגין 10, מייסטר 2 וביסון 4 נקודות. למכבי תל אביב, שוורץ 2, אולציפרי 2, ברקוביץ' 13 נקודות, סילבר 7 ופוסרייט 14 נקודות. והכל ערוך ומוכן לפתיחת המחצית השנייה, 20 הדקות האחרונות של מכבי תל אביב השנה בגביע אירופה. והמשחק אולי לא משחק כדורסל מלהיב, אולי לא משחק כדורסל יפה, אבל רבותיי, זהו גמר גביע אירופה. בגמר מותר לשחק לא טוב, צריך לנצח. מכבי תל אביב משחקת טוב יותר ממוביל ג'ירג'י ורזה, לפחות ב-20 הדקות של המחצית הראשונה. השאלה שנותרה ללא מענה, מי יניף את גביע אירופה בתום המשחק הזה? טל ברודי או אלדו אוסולה? עם בוטרייט וסילבר, חברים לחדר במלון, והמצב רוח ככל שנראה עכשיו על פניהם של שחקני מכבי תל אביב הוא טוב. משהו לא מתוכנן מתרחש מול הבמה. הצלמים מתרכזים מול וויליאם ג'ונס. משקיפי המשחק הבולגרי תקב ורפרט לו לפי התוכנית. עכשיו רודי ואוסולה הוזמנו אל ג'ון או כדי לקבל הנחיות להמשך הטקס או לסיום המשחק. כל פנים שאר השחקנים בחימום, בקליעה לסל. זהו וויליאם רנאטו ג'ונס, האיש שעשה את הכדורסל בעולם כל כך פופולרי. היום הוא
היום הוא נשיא הכבוד של ההתאחדות הבינלאומית בכדורסל. ביקר אצלנו ביד אליהו ב-67 בגמר מול איניס ורזה, אחר כך בגמר ב-72 מוביל ג'ירג'י או אז איניס מול יוגופלסטיקה. וההפסקה הזאת מתארכת ומתארכת. שני השופטים כבר במרכז המגרש. מנהל האיטלקי גואלקו מבקש נדמה לי להחליף כדור, משהו לא בסדר לפי דעתו עם אחד הכדורים. כל משחקי גביע אירופה ריאל מדריד הייתה 10 פעמים בגמר, 5 פעמים זכתה בגביע. אוביג'ירג'י ורזי הייתה 7 פעמים בגמר, 5 פעמים זכתה בגביע. צסקה מוסקבה 7 פעמים בגמר ו4 זכיות בגביע. אסקה ריגה 4 פעמים בגמר ו3 זכיות בגביע. וזימנטל מילאנו 2 פעמים בגמר ופעם אחת זכתה בגביע. עד 1970 אוביג'ירג'י בגמר כל שנה. השנה מול מכבי תל אביב. פותחת עם מנקין, גריפין, ברקוביץ', בורטרייט ושוק ישפר. האיטלקים עם מייסטר, מנגין, אוסטולה, יליני ובור. המחצית השנייה, 20 הדקות האחרונות, הקובעות, הכדור אל שפר. אל גריפין. שפר. ברקוביץ'. מנקין, ריפין, שוורץ מתרומם ומנגין על הכדור החוזר. אוסטולה. כדור אל מייסטר ומנגין על הכדור החוזר. יול סיפרי איננו, אין מי שילחם על הכדורים החוזרים האלה. מייסטר. אוסטולה. הכדור של מנקין. מנקין איבד אותו עכשיו, קלט אותו שוב. אל גריפין. אל ברקוביץ'. ברקוביץ' בחוץ, אבל בורטרייט על הכדור החוזר. ג'ים בורטרייט מעלה את מכבי תל אביב ליתרון של 11 נקודות. יליני, שוב יליני, אוסטולה, כמעט ציקי חטף את הכדור, יליני מתרומם וזה מפיל. שם מנגין על הארץ, נפל, מנקין נתקל בו אחר כך, וגם ברקוביץ' וגם מנקין עוזרים לו לקום, ותאמינו לי שההר האיטלקי הזה דינו מנגין יתושש. 2 מטרים, 4 סנטימטרים ורוחב כתפיים כמו הר עיבל והר גריזים. שבר לא טוב, עכשיו הוא צריך לחסום את יליני, והוא חסם את יליני, אבל השופטים פוסקים משום מה על עבירה. עבירה של שבר. כן, אני חושב שרב צריך להחליף מהר את שוורץ, ואני רואה שהוא הולך לעשות את זאת, כיוון ששוורץ אולי שומר טוב, אבל הוא לא מסוכן בהתקפה. בינתיים אני חושב שהאיטלקים יש להם רק 2 שחקנים שמסוכנים. בסך הכל זה יליני ומור זה קצת מנגין. אני חושב שהאחרים הם לא בפורמה טובה היום. יליני מדייק מקו העונשין בניסיון השני שלו, ונותר לו עוד ניסיון אחד. יוליו יליני.
קריטי. מנקין הרכב קצת משונה של מכבי תל אביב. בוטרייט נשמר על ידי מנגין. בוטרייט לא טוב, ועכשיו מה פוסק השופט? עבירה של מייסטר. אבל שימו לב, בוטרייט זרק לסל, מנקין ניסה, אבל אמנם מייסטר ביצע עליו עבירה. תביא אותי את הכדור מן הצד, קריפין לברקוביץ'. סילבר חזר למגרש. השגרה האיטלקית עכשיו היא מייסטר על מנקין ומנגין על בוטרייט. והעבירה של ברקוביץ', אבל הסל צריך לחשב. הסל נחשב. הסל נחשב. 15 נקודות של מיקי ברקוביץ'. דליני. והכדור של האיטלקי. קהל מעודד את מיקי, עכשיו בורס מתרומם וזה קצר. מנקין על הכדור החוזר. טוב מאוד מנקין. גריפין. והוא עושה טעויות. אוסטולה. ורן נגד מנקין. לא נגד? כן, אריק מנקין, שניצב בדרכו של רנדי מייסטר. וההתעוררות בקהל היא משום של המגרש נכנס טל ברודי במקום גריפי. מספר 6. בעוד 17 דקות ו-12 שניות זה יכול להיות הרגע הגדול שלו. מייסטר על קו העונשי. את הזריקה השנייה, אבל יש לו עוד ניסיון אחד. הוא החטיא אותו בברודי כמעט. כדור עכשיו אל בוב בורס מעמדה שהוא לא מחטיא. חוסר ערנות קצת במכבי תל אביב. 6 נקודות יתרון למכבי. עבירה של בוטרייט. הוא רואה את אולסי פרי מתרומם מהספסל במגמה לעזור בכדורים החוזרים. ברודי שומר על אוסולה. ברקוביץ' על ילין. מייסטר. מייסטר מתושש. אני חושב שמכבי צריכה אולי לעבור לסוג שמירה אחר, והשמירה האישית כעת לא טובה, גם השחקנים נחלשו, ובכלי זה צריך להתושש ולעשות משהו אחרת. יהיה מסוכן, אחרת יהיה מסוכן. עבירה של יליני, וברודי זכאי לשתי זריקות עונשין. 4 נקודות יתרון למכבי תל אביב. אולסי פרי חוזר במקום אריק מנקין, ואולסי משחק עם 4 עבירות. 16 דקות ו-13 שניות. טל ברודי נקודות ראשונות של ברודי. כדור אצל אוסטולה.
שהיא לזריקה. פייסר מדייק ומדייק. זה נקודות של ג'ים פורטרייט. 18 נקודות לג'ים פורטרייט במשחק הזה. 6 נקודות יתרות למכבי תל אביב, 15 דקות ו-40 שניות לסיום. עוד קולה. קרי שומרת מנגין. זה הכדור של? לא יכול להיות, הכדור מוכרח להיות של מכבי תל אביב. שואה רוזין מתקן אותי, הכדור אמנם של האיטלקים. מנגין לעוד קולה. יליני. וליני מנגין ומנגין מדייק. 12 נקודות של דינו מנגין. סיפר נשמר על ידי פור מחפש את אול סיפרי. לא טוב היום אול סיפרי. ועכשיו מן הצד השני בוב מוס, וזה מסוכן, ופייסר תיקן את מוס, ורק שתי נקודות למכבי, ורלף ליין מבקש פסק זמן. הסל נחשב, אין סל. אין סל. פסק זמן של מכבי תל אביב. אני חושב שמכבי תל אביב נחלשה מבחינה גופנית. האיטלקים מחפשים להיכנס תחת על משחק שלהם, הוא מורכז כל הזמן על קליעות בטוחות בטווח שלוש השניות, והם מנסים גם למשוך פאולים וגם לשחק משחק מבוקר. לעומת זאת המשחק של מכבי כעת התרופף, ההגנה נחלשה והשחקנים נחלשו. אני הייתי אומר שאולי מכבי צריכה לעבור קצת לשנות שמירה, אולי לאזורי קצת לשנות מצב שהאיטלקים יהיו מבולבלים. ג'ים פורטרייט מחזיק את מכבי בתמונה. 20 נקודות של פורטרייט. יליני 14 דקות 15 שניות לסיום. נגיד בוב מור ועבירה של סילבר על מור. עוד תולה יליני. נגיד מנסה והכדור בפנים, לא נשריקה עבירה. שוב שתי נקודות יתרון למכבי תל אביב. רולף מוכרח לעשות משהו. אני חושב שרולף סיפרי לא רוצה לעשות את הפאול הרביעי, ולכן הוא לא שומר טוב, והאיטלקים מנסים את זאת. רודי רודי, לא תאמין, הוא חטף כדור, הציל כדור, ועכשיו פרקוביץ' לא. עוד סיפרי מחזיר את הכדור לברודי. אולי זה רגע המפנה. שתי נקודות של עוד סיפרי, סוף סוף, 4 נקודות לפרי. אולי עכשיו הם מתוששים, הם מוכרחים להתושש. שתי נקודות של מייסטר. מייסטר טוב. 11 נקודות שלו ורק 2 נקודות יתרון למכבי תל אביב. 12 דקות 46 שניות לסיום. ברודי מנסה להיכנס לעבירה של יליני. פסק זמן או החלפת שחקן. זנת להיכנס למשחק במקום
במקום יליני כנראה. ורודי הוא האיש שהציל את מכבי תל אביב בשוויון של האיטלקים בקפיצת התאבדות. ברוביץ' לברודי, אולסי פרי, עוד שתי נקודות של אולסי פרי. והכדור של ברודי, יש טל ברודי, הגיע לו, האמינו לי, 6 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 12 דקות ו-6 שניות, והכדור של מכבי תל אביב. בזק פן של ורזה, שימו לב, המסירה, וכאן עבירה, לא, הכדור הם טוענים של האיטלקים. כן, אי אפשר לדעת, ייתכן שזה היה מצב של שני שחקנים שנפגשו, הכדור היה אצל מיקי והוא התחלק, אבל יכול להיות שזה היה יותר טוב, כיוון שאפשר היה לשרוק גם פאול נגד מיקי, ולכן טוב שלא שרקו פאול נגד מיקי במצב זה. אני חושב שמכבי חייבת להתעורר, מישהו צריך להתעורר, כיוון ש... בוטרייט, האחרים היו חלשים, הוא הכניס את זנאטה לשמור חזק את מיקי, וכנראה שהוא עשה שגיאה מאמן האיטלקי. ואני מוכרח לומר, יהושע, שלפי דעתי ברודי הפיח רוח חיים חדשה במכבי תל אביב, הם נראים יותר רעננים על המגרש, אם הם יזכו בעוד כדור אחד, זה מתחיל להיות משמעותי. 11 דקות, 55 שניות לסיום, ומיקי עכשיו נחה בכדור הזה. ולא שורקים עבירה, ושוב מיקי, ועכשיו עבירה של מנגין, לא של זנאטה, שצריך לשמור את ברקוביץ'. ואני רואה שהרועצי מתכוון להיכנס, את מי הוא יחליף, את מיקי שעייף. האם זה חילוף נבון, יהושע? אני לא הייתי עושה את החילוף הזה, מיקי בתנופה, הקבוצה התחילה בתנופה, אבל יכול להיות שגם מוטי יכול לעזור לתנופה של הקבוצה, נראה את היקף אחרי כמה דקות. עבירה של בוטרייט. טרנר שורק עבירה של בוטרייט. עבירה שנייה של ג'ים בוטרייט. אומנם שמכבי שומרים אזורית, והרועצי וברודי קדימה ואחר כך שלושת הגבוהים מאחור, אומנם אולי שמעו להצלחה ועברו לשמירה אזורית שתאפשר להם לצאת להתקפות מפרצות. פורט עכשיו זורק וזה בפנים. 14 נקודות של פורט. ואומנם מכבי עברו לשמירה אזורית שינה ולפנים, כשאולסי פרי במצב שהוא סוגר כהנית ככה שהוא גם לא יעשה את קליאת הפאול, ויחד עם זאת הוא יכל לקחת כדורי אחוזים מהקרש. כדור של האיטלקים, בוטרייט איבד את הכדור שם. מייסטר מחפש, הרועצי מקבל חזרה את הכדור והוא מוכרח. יש, מוטי הרועצי. 57, 51, 10 דקות, 36 שניות, כמעט הרועצי חטף עוד כדור. ועכשיו עבירה של הרועצי. השלישית של הרועצי. אני חושב שזה יהיה לטובתנו שזנאטה נמצא בתוך המגרש, אבל יש לי רושם שהמאמן האיטלקי עומד להחליף אותו, וזה אולי לא יהיה טוב. האזורית של מכבי תל אביב מצליחה בינתיים. זנאטה מנגים והכדור נחטף. איפה פרי? כדור של מכבי תל אביב. ברודי ממהר, לא צריך למהר יותר מדי. ברודי
מנסים להכניס את הכדור פנימה לפרי. עכשיו רודי, גם האיטלקים נדמה לי, לא, האיטלקים שומרים עדיין אישית. עכשיו אוסי פרי, עבירה נגד סילבר, עבירה נגד סילבר ופסק זמן. לא, החלפת שחקן אצל האיטלקים. ביסון ייכנס ומייסטר יצא. יש עוד הרבה זמן, 9 דקות 57 שניות, 6 נקודות יתרון למכבי תל אביב. הקפטן של מכבי תל אביב, אולי ברקוביץ' נח מספיק על הספסל והוא יכול לחזור למגרש. ניסון אוסטולה, זנתה, מנגין חופשי מתחת הסל וזה בפנים. 16 נקודות של דינו מנגין. רודי מתרומם ובפנים. רודי מדייק בשש נקודות של מכבי תל אביב. אור זנתה אוסטולה, זנתה מרחוק מאוד וזה נכנס. מרינו זנתה, שתי הנקודות הראשונות שלו במשפט. עוד סיפרי הווסטי, צריך היה לזרוק לפרי. עבירה של מור, לא, של ביסון. עבירה של ביסון. ואני רואה ששוורץ חוזר במקום סילבר. שוב שוורץ חוזר במקום סילבר, רעייף. 4 נקודות יתרון למכבי תל אביב, שתי זריקות עונשין של אוסי פרי. פרי מדייק, נותר לו עוד ניסיון אחד. 60-55, 8 דקות 54 שניות. 8 נקודות של אוסי פרי. נתה לביטון, לאוסטולה. בואו ננסה איזה ביטון. 16 נקודות של בוב מור. 61-57. שומרים עכשיו טוב ומכבי מתקשה מול ההגנה הזאת. פוטרייט לא טוב ושוקי שוורץ נחסם והכדור של האיטלקים, צריך היה מיד להמשיך אותו. עכשיו כדור של אוסטולה למנגים למור, שוב מאותה עמדה ושוב זה בפנים. 15 נקודות של מור ורק 2 נקודות יתרון למכבי תל אביב. פרי אל ברודי, כדור של האיטלקים. מור, שוויון הראשון של האיטלקים במשחק. 61-61. אני חושב שמכבי צריכה לשנות חזרה את השמירה. מישהו מוכרח לקחת אישית לוחצת את מור, הוא היחידי שיכול לעשות לעשות לעשות, ולכן משהו צריך להשתנות כעת מכבי. רואה סי, אוסי פרי
מפחד לזרוק. השמירה האיטלקית מנטרלת את השחקנים של מכבי. אולסי פרי עכשיו פיסים. עשר נקודות של מכבי מהם, של אולסי פרי מהם שמונה במחצית השנייה. אוסטולה עכשיו. פיסטון מתרומם בחוץ אולסי פרי וברודי. והעבירה של זנאטה. עבירה רביעית של זנאטה. שש דקות, 45 שניות. בנקודות יתרון למכבי תל אביב. פרי. עכשיו אוסטולה ממהר. ואוסטי חסם אותו. רואסי לשוורץ, שוורץ לברודי. רודי גם צל וגם עבירה, והוא יזרוק מגרם העונשין, עבירה חמישית של זנאטה. אמרתי קודם שברודי הפיח רוח חיים, והוא עוד לא עשה טעות אחת על המגרש. כן, ברודי עכשיו... בינתיים אנחנו רואים שמנגין נפגע ברגלו. מנגין יכול להיות שהוא עושה תרגיל, הוא רוצה לנוח, אבל ברודי באמת בסיוע היום. הוא נותן את הדקות האלו שהוא משחק, הוא מצא את כל היכולת שיש בו. מה שחשוב כעת זה העיקר לשמור את מור, הוא עייף, ואם ילחצו עליו, אני חושב שזו תהיה התרופה של נוכל לעשות את הניצחון לנו. בטולה, מקריית שמונה, סטודנטים מרומניה, מכל מקום שאפשר הם הגיעו לראות את הרגעים האלה. ברודי לא מחטיא. עכשיו חמש נקודות יתרון למכבי תל אביב. גליני. מנגין. אוסטולה. ביסטון מתחת לסל, החטיא, והכדור של מכבי תל אביב שוב ברודי. אולסי פרי. יפה מאוד לשמר בעבירה של מנגין. וגם צריך היה להיות בפנים, אבל חבל שלא היה. אבל שימו לב איך אולסי פרי ראה את שמר. שמר התרומם, מנגין לפי דעתי לא עשה לו עבירה, אבל השופטים שרפו, וגם הפעם נקבל את ההחלטה שלהם. שוקי שמר על קו העונשין. שחקן נבחרת הנוער, שחקן נבחרת ישראל ושחקן מכבי תל אביב. שישים ושמונה, 61, שוב מכבי תל אביב עלתה ליתרון של 7 נקודות, 5 דקות 48 שניות לסיום. מנגין מנסה ואולסי פרי שם אומר לו לא. ברודי מן העבר השני. זה הזמן שאולי אפשר יהיה למוטט את האיטלקים. נדמה לי שזה היה משהו בלתי רגיל מה שעשה טל ברודי. אני חושב שמגיע לו, הוא הביא את התנופה מחדש, וגם אולסי קצת התאושש בהתקפה, ועצם העובדה שעברנו לשמירה אזורית נתן לנו אפשרות להחזיק אותן במשחק, ולכן זאת הזדמנות שמכבי תוכל גם לעשות משהו ולנצח. של ברודי. בפסק זמן של המאמן האיטלקי, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 5 דקות ו-17 שניות מן הגביע, מגביע אירופה.
אליני. ביטון. ועכשיו ביטון מתחת לסל והוא לא מחטיא. ביטון קלה 8 נקודות עד עכשיו. לב הרזן. 4 דקות 45 שניות. רודי. כדור אצל בורטרייט. כדור נחטף עכשיו. התקפה מתפרצת של האיטלקים. ויליני מדייק. 3 נקודות יתרון בלבד למכבי תל אביב. והכדור של האיטלקים. הכדור של האיטלקים. 3 דקות 56 שניות. אוסטולה. יליני מנסה וזה בפנים. יליני תושש בדקות האלה ורק נקודה יתרון למכבי תל אביב. עכשיו שומעים יותר ויותר את הצעקות פורס אמרזה. שבר, בורטרייט. וזה ביסים ג'ים בורטרייט. 22 נקודות של בורטרייט. הכדור... של ברודי טוענים השופטים. וסילבר חוזר למגרש במקום שבר. שלוש נקודות יתרון ושוב פסק זמן. ובכן מכבי שמרו בעיקר ארבע אזורים ואחד אישי, כששוקי שוורט שמר את מורס וזה הצליח, אבל מצד שני ההתקפה של מכבי יותר חלשה ואז כעת מנסה להכניס את סילבר לחזק את ההתקפה. לחזק את ההתקפה שנותרו 3 דקות ו-18 שניות. הכדור של האיטלקים. יליני מן הצד. עכשיו אני רואה שמיקי מתכונן להיכנס לשלוש הדקות המכריעות האלה. יליני עוד גדולה. מנגין ניסון. מנגין פרי. יש אולסי פרי. 12 נקודות של פרי ו3 נקודות יתרון למכבי תל אביב. והרועצי מתרגז על ביטון. ברקוביץ' מתכונן להיכנס למשחק במקום הרועצי. 2 דקות, 36 שניות לסיום. הוא זריקות עונשין של איוון ביטון, הוא בדרך כלל מדייק בזריקות האלה. מה רוצה השופט? טרנר רצה משהו, הוא
זרק לעבירה, עבירה של פורטרייט. עבירה של פורטרייט, עבירה שלישית של פורטרייט. כנראה על מנגין תוך כדי ניסיון לקטוף את הכדור החוזר. מנגין הסיע היום הרבה הרבה זריקות עונשין. השעון עדיין לא זז, 2:36. תודה אחת של דינו מנגין. ברודי לברקוביץ' כמעט, ברודי הצליח להציל את הכדור שהשמירה של האיטלקים עכשיו אישית לוחצת. כדור אל פרי. עובר לבורטרייט. בורטרייט נקדם קצת. פרי מתרומם בחוץ, כדור של האיטלקים, מנגין לביטון, ביטון חופשי בחוץ, ברודי פורטרייט מנסה בפנים. 24 נקודות של פורטרייט, דקה 52, 3 נקודות יתרון למכבי תל אביב. אוסטולה, מנגין וביסון היה חופשי, סילבר לא שם לב. 11 נקודות של ביסון. איזה קרב דרמטי, איזה קרב דרמטי כאן באולם פיוניר. בורטרייט, עוד 2 נקודות של ג'ים בורטרייט, 3 נקודות יתרון למכבי תל אביב. השופטים שרקו לעבירה של סילבר. דקה ו-16 שניות במכבי תל אביב, יתרון של 3 נקודות. עד עכשיו השופטים לא הקפידו על קריאות עונשין, עכשיו הם מקפידים על כל דבר, ואני מקווה שזה לא יהיה באוכרינו. על קו העונשין 21 נקודות במשחק הזה, כשמכבי השקיע את כל נשמתה לעצור אותו. נקודה אחת יתרון למכבי תל אביב. איזה לחץ פסיכולוגי מופעל עליהם עכשיו כשאסור לטעות. בורטרייט, ג'יפו הם קוראים לו. 94 שניות מהכתור של מנגין, וזה בפנים, זה היה ביטון. עכשיו אישית לוחצת על כל המגרש. 39-38 שניות. עבירה של אוסולה, עבירה שנייה של אוסולה, נקודה אחת יתרון למכבי תל אביב, כדור מן הצד. 34 שניות ונקודת יתרון. ברודי, מה אנחנו משתדלים? שלא לצאת מן הכלים. ברקוביץ' וברודי, לא חושב שזה מחוקם, לא יהיה אחר כך זמן לתקן את המעוות הזה. 12 שניות. סילבר מתרומם את זה בחוץ, הכדור החוזר של סילבר, וזו וצעדים נגד סילבר. 12:07 שניות לסיום, נקודה למכבי תל אביב. דייוויד טרנר שרק צעדים לסילבר.
גדולה. אולסי פרי נלחם. הכדור של מכבי תל אביב. שנייה לסיום. 78-77. שנייה אחת לסיום. אני לא מאמין. אני לא מאמין. שנייה אחת לסיום. כדור מן הצד. מכבי תל אביב כבר על המגרש עם הספסל. הסגנים והסדרנים מזיזים את שחקני מכבי תל אביב למקום. כל חברי ההנהלה שם שעשו את כל הדרך ולא האמינו, והכדור אל סילבר בשריקת הסיום. בי האירופה לתל אביב, בי האירופה של מכבי תל אביב. 78-77. הם הובילו לאורך כל המשחק, לאורך כל הדרך. הם לא הניחו למרזה, והגביע שלהם והחיבוקים והנשיקות והכל מגיע להם. מי האמין? כולנו רצינו, אבל מי האמין? זאת התוצאה. 78, ושימו לב לברודי, האיש שבא מאמריקה ממיטת אביו החולה כדי לקחת כאן את הגביע. ובקבוקי השמפניה נפתחים שוב. 4,000 מועדי מכבי תל אביב במגרש יוצאים מכליהם, חלקם כבר על המגרש. הסדרנים מנסים להשתית סדר, זה ייקח להם זמן. מכבי, זאת הקריאה שזועקים כאן עכשיו 3,000 איש בפעם הראשונה בגמר, והגביע של מכבי תל אביב. אולסי פרי מתחבק, תראו את השמחה הזאת. פרי שקלה 12 נקודות והשמפניה אתם רואים את המגרש מלא באוהדים, והחגיגה שתהיה הלילה במלון יוגוסלביה. היוגוסלבים לא ראו כזה דבר גם כאשר הם זכו באליפות העולם בלובליאנה. וברודי על הידיים, ומי אם לא ברודי על הידיים. יהושע, זה רגע גדול בשבילך. כן, זה רגע גדול בשבילנו, רגע גדול למכבי תל אביב ורגע גדול למדינת ישראל. מכבי תל אביב עשתה זאת בקושי, אבל היא עשתה, והיה מגיע לה, היא הייתה יותר טובה מהאיטלקים, ולכן היא עשתה זאת בצדק ולא בחובה. וכל הכבוד למכבי תל אביב, כל הכבוד לכל מי שנתן ידו לזכייה הזו. ועל הארץ אני רואה כנראה את אחד האוהדים שכבר התעלם, והחיבוקים והנשיקות נמשכים. אנחנו ננסה להגיע למטה יותר מאוחר. עכשיו שם לוק פקרובסקי מחבק שם עם פרי, ומישהו סובל מאוד, אבל הוא היה מוכן לסבול את כל הסבל הזה כדי לראות את הרגע הזה. והקבוצות מסתדרות עכשיו על המגרש כדי לקבל את פי האירופה. ועוד נולה מברך בספורטיביות את אולסי פרי, גם מייסר. יפה, ספורטאים צריך לדעת להפסיד בכבוד, תמיד דרשנו זאת מעצמנו. הפעם אנחנו רואים שגם אפשר לקיים זאת, ואיניס או בלג'יר ג'יברי זה מקיים את זאת. היום מכבי תל אביב לאורך כל הדרך הייתה יותר טובה מאם או בלג'יר ג'יברי זה. נקודה אחת, 78-77. מכבי תל אביב את מוביל ג'ירג'י את ברזה 68-67. 10 נקודות בדיוק יותר היו למכבי תל אביב היום על המגרש, גם לברזה 10 נקודות יותר. מקרב עצבני, מתוח, זוהר, אבל מכבי תל אביב לא הרפתה מן הרסן ולא אפשרה לברזה להוליך אפילו שנייה אחת. ובתמונה עומדת אתם רואים את השמחה, והיא מדברת בעד עצמה.
חיבוק של שוורץ וברודי. והשירה עולה כאן, הגביע הוא שלנו, של מכבי תל אביב, וגם אתם בבית לבטח שרים את השירה הזאת, וגם הלילה תהיה קבלת פנים נלהבת בתל אביב, לא לשחקנים כי הם יגיעו רק במוצאי שבת, אבל ביניכם לבין עצמכם, כמו אז בלילה ההוא בברטון, הרחובות יבלעו אדם. הנה הם עומדים חבורה של שחקנים בתלבושת כחולה. והתספורת מריעה תרועה, בינתיים החיבוק של שבלוק ואוסי פרי. תראו אותם, מספר 5 שוורץ, 14 אייל יפה, 12 סילבר, 11, וברודי עולה לקבל את גביע אירופה לקבוצות אלופות מידי המזכיר הכללי של ההתאחדות הבינלאומית בורן סטנקוביץ', לידו ויליאם ג'ון, והנה הוא דל ברודי עם הגביע. ואם יש מישהו שמגיע לו, זה דל ברודי, האיש שלפני 10 שנים הציב אותנו על המפה האירופית, והוא מניף את הגביע, גביע אירופה לאלופות. בלילה ביד אליהו מול סינו דיני השנה, והלך ונמשך מול צסקה סטרויופקה בבלגיה, מסקיז בתל אביב, ריאל מדריד בתל אביב, וזה נגמר כאן, גבירותיי ורבותיי, באולם פיוניר בבלגרד, שכולם עצים לחבק ולנשק את הגביע ולגעת בגביע הקטן הזה יחסית, שבשבילו הם עמלו כל כך הרבה שנים, כל אחד ואחד מהם. ועכשיו הגביע כרגיל מופרד מן הבסיס שלו, הוא מעולם לא הצליח להחזיק מעמד בשום טקס מר גביע, ובוודאי ימלאו אותו שמפניה. השידור של אירופה יסתיים בעוד כשתי דקות, אבל אל תדאגו, כאשר יסתיים השידור הזה, שתיים או שלוש דקות אחר כך, אנחנו נחזור אליכם מן המגרש. אירופה, 10 התחנות שראו היום את מכבי תל אביב זוכה בגביע אירופה, אין להם יותר מה לומר. מה יש לומר לשדר הספרדי עכשיו, שחשב שמוביל ג'ירג'י עשה תרגילים כדי למצוא את מכבי תל אביב בגמר ולא את ריאל? הנה, היא מצאה את מכבי תל אביב, ועכשיו הקפת הניצחון. זכרו את הרגע הזה, בעוד הרבה שנים תוכלו לספר לנכדים שלכם שאתם ראיתם את זה בשידור חי.